הם רוצים אחדות מזויפת, פוליטית, משתיקה. אחדות לימין. אחדות שלא תעצור את המלחמה לעד. אחדות שתביא עוד אסון על ישראל. כלומר, הם רוצים אחדות. רק מאחורי המסר שלהם. כולנו עם אחד וכולנו משפחה אחת. הם רוצים שנהיה מאוחדים, אבל מאיימים בפירוק הממשלה ומרד אם יוחלט לעצור את האש. הם רוצים שנהיה מאוחדים, אבל דורשים מבגץ לא למנוע את ההפיכה המשטרית. זאת ששיסעה כאן את העם. אחדות אינה פירושה שצד אחד מוותר לצד השני ומתקפל. העם רוצה אחדות. אני לא רוצה אחדות. אני בעד ויכוח, ביקורת, במיוחד בעת מלחמה. אני רוצה תקשורת וחברה ביקורתית ששואלת בכל רגע, האם המלחמה יעילה? האם לא צריך לשנות את האסטרטגיה? האם דם חיילנו לא נשפך לשווא? האם הממשלה עושה הכל לשחרר את החטופים? האם מטרות המלחמה מושפעות מצרכיו הפוליטיים והמשפטיים של נתניהו? אני לא רוצה אחדות. ובכל זאת יש דבר אחד שמאחד כמעט את כולם. רואים זאת בכל הסקרים. העם מאוחד. הוא צריך ללכת. הוא לא כשיר לנהל את המלחמה.